אין ספק שמדינת ישראל היא המעצמה החזקה ביותר כיום במזרח התיכון. עם זאת, האומות המאוחדות העלו בעשר שנים האחרונות יותר הצעות נגד ישראל מאשר נגד כל החברות במועצת הביטחון ביחד. כיפת הברזל של מדינת ישראל באומות המאוחדות זה הווטו האמריקאי במועצת הביטחון. מה שמתחזק את הווטו האמריקאי זה הפעילות העצומה והמתמדת של ה-Jewish Community בארצות הברית. מאז מלחמת יום כיפור 1973, אחוז ההתבוללות בקרב יהדות נורת אמריקה עלה למספרים מפחידים. מאז כניסת פרויקט תגלית, אחוז ההתבוללות חזר חזרה להיות פחות מ-50%, בקרב משתתפי תגלית פחות מ-25%. זה לקחת אנשים שבאו לישראל, ראו בעצמם, חוו בעצמם, יכולים לחזור ולספר את האמת. את זה עושה תגלית. כל מי שנחשף לפרויקט הזה מתאהב בו. קחו למשל את מנכ"לית מייקרוסופט לשעבר שלי לנצמן. למה התאהבתי בתגלית? זאת כאילו שאלה שאי אפשר לשאול כי אתה פשוט מתאהב. בחרתי לקחת חלק בתגלית בגלל שאחד, אני בת לניצולי שואה, ויש משהו בחיבור של היום עם ההיסטוריה בתגלית. בתגלית בכלל יש מקום לקשר חזק עם הקהילה העסקית בישראל. לקהילה העסקית יכולה להרוויח הרבה צעירים שישגררו את הביזנס שלנו בעולם. היכולת שלי להשפיע על הזהות שלנו היא זאת שגוררת אותי לתגלית. הרבה אנשים פעילים ועושים בתגלית, הרבה צעירים לוקחים אותנו קדימה. קחו לדוגמה את שון. אני לא באמת יכול לשים לך את האצבע על הפעם הראשונה ששמעתי על תגלית, כי נראה לי שזה תמיד היה שם. לפני חודשיים בערך קשרו אליי וביקשו שאני אצטרף להקים קהילת תגלית של אנשי עסקים צעירים. מאוד מהר אמרתי כן. חלקם לא הבינו מה המשמעות של תגלית ומה התגלית באמת עושה בישראל, והייתה היענות מדהימה לאחר מכן. אני יודע שכבר חלק יצאו לקבוצות תגלית, חלקם מתחילים לתת הרצאות לסטודנטים שהגיעו מחו"ל, אז יש פה את הרצון להשתלב של אנשי הקהילה והצעירה. זה באמת מרגש. אז חוץ מאיתנו בקהילת העסקים, יש עוד קבוצה ממש גדולה שמצטרפת לתגלית ב-20 שנה האחרונות, החיילים. תכירו את מתן. שמעתי על תגלית מחבר טוב שהיה שם, והאמת שאני מודה לו על זה עד היום. כחלק מהשירות הצבאי שלי לקחתי חלק במבצע צוק איתן, הייתי מפקד צוות של 16 לוחמים. לא יצא לי לדבר על זה, כמעט עם אף אחד. דווקא כשלקחתי חלק בפרויקט תגלית עם אנשים שהכרתי ימים בודדים לפני כן, במהלך הביקור שלנו בהר הרצל, בבית העלמין הצבאי, התחלתי להרגיש שזה תחושה כזאת מטלטלת, פשוט גרמה לי לקחת את עצמי הצידה ולהתפוצץ בבכי. גם להם זלגו דמעות מהעיניים, וזה היה לי מדהים לקבל את החיבוק הזה. הייתי צריך את זה. התוכנית המדהימה הזאת, תגלית, באה ולהראות לך כמה אתה צריך להעריך את עצמך יותר על מה שאתה עושה. הקשר המדהים שנוצר בין החיילים לבין המשתתפים הוא אחד הדברים העוצמתיים ביותר בחוויית תגלית. זהו קשר שלא מעט פעמים הפך לעמוק מאוד במיוחד. החלטתי לצאת לתגלית, זה משהו שכל היהודים באוניברסיטה עשו, שזה כאילו טיול בחינם לארץ למשך 10 ימים, זה חלום. וואו. נחתנו בארץ, יצאנו מהמטוס, פתאום איזה 10 חיילים רצים עלינו ומתחילים לקפוץ ולשיר. שמתי לב על טל ביום השני של תגלית, היה משהו, גם איזה כאילו קסם בינינו מההתחלה. הנשיקה הראשונה כבר הייתה בתגלית, ומאז אני פה. 8.5 שנים. החלטתי שאני רוצה לפתוח סטודיו לכושר גופני. יש לי בעל כאילו הכי חמוד בארץ, עסק משלי, אז הכל זה בזכות תגלית. אבל אני כבר ותיקה פה בארץ של 8 שנים. בואו תראו את החברים הצעירים. Now finally I'm here. When I landed, I felt so safe. For me in Israel, like, kind of woke up a little bit. I deep a connection to my heritage. The moment I got here in Israel, I just wanted to come here and live my life here. It's a lifetime experience. You cannot compare with anything else. And you feel home when you come to Israel. אותם משתתפים שראינו עכשיו
חוזרים בסוף הפרויקט לארצות מולדתם. הם כשגרירים, הם הופכים להיות נכס אסטרטגי של מדינת ישראל. והתפקיד של כולנו זה להעביר את זה הלאה. לספר את הסיפור, להתנדב, לתרום, לסייע, כל אחד בדרך שלו. הפרויקט הזה הוא בעל משמעות אסטרטגית למדינת ישראל.